טוב, מתחילים בסיור. זה לא רק קנגורים, יש עוד דברים. סביבת מחיה שוכנת בחורשות ויערות, דרכי תקשורת והתנהגות. האם במשפחות גדולות טוב, מאמי, יאללה. תודה. תודה, מאמי. תודה. תודה. ביי. כן, זה שקל. ראית אותם? לא, אני הולך אליהם עכשיו. אחר כך נעשה את הדברים האחרים. אם יהיה לנו סבלנות. תצלם עכשיו? אני מצלם כל הזמן. אם תרצי אותה, תגידו לי איפה היא. הנה, למעלה, כן. נכון, נכון, על העץ השוכן. אוקיי, בואי. אחד מכן כמיים? כנראה, לא יודע. אתם רוצים לראות את הפארק של השקטורים? צפריה, את רוצה? נעיף מבט. טוב, נעיף מבט, יאללה. תעזבי את היד שלי עם המצלמה, כי היא תיפול. לא אוהב. תחזיקי את זה. זהו, איפה יוצאים? זה תואר. דודו, התוכי הזה לבן מדבר. אני אעשה לכם ביקורת לקוח סבוי. אוקיי. מטעמי. אחלה. בסיור, ותראו את זה בביקורת בונה וייעוץ מיטיב. אוקיי. דף פייסבוק העסקי שלי. אוקיי. ובדייוויד אברמוב, בשניהם. אין סיכוי שאני אזכור לא את זה, לא את זה ולא את זה. אני רק מקווה שתהנה. בסדר? אבל את יכולה להעביר לממונים. אבל לקוח סמוי לא אמור להגיד שום דבר. אתם לא יכולים עכשיו לסדר את הגן במיוחד לביקור. במיוחד עבורו. הבנת? אז למה שאני לא אגיד לכם? יכולה לנקות עכשיו? וגם לא יהיה לכם כסף. גם לא יהיה לכם כסף. קיבלתי את הצימר. גם לא עולה לכם כסף, אבל כשתרצו שאני אעשה כל שלושה חודשים, וזה מה שהציבור רוצה אחר כך, כי אני כבר נותן שנה לחינם לכל העסקים ולציבור כשירות, יעלה לכם. תקשיב, אתה הולך לקנגרו? שנייה, כן. יעלה לכם במחיר שאתם תחליטו. אף אחד לא עשה את זה בעולם. שאתם מחליטים על המחיר מה לשלם לי. הלאה, כן. בקנגרו נמצאת בחורה. כן. קבוצה כמו שלי. כן. כובע... היא אחראית? היא אחראית. אני אדבר איתה. קוראים לה שמרית? בחורה חכמה מאוד, עובדת בכנס. בסדר. היא תשמח להכיר אותי. היא אחראית. אבל את גם תזכרי משהו אחד יותר חשוב מהכל. אני אשתדל, יש לי בעיה דיסטרו. תנועת כמוך. תנועת כמוך? תנועה חברתית, לא פוליטית, ללא כסף, למען אוכלוסיות מצוקה, מאז שנה שפתחתי אותה, 12,000 מתנדבים. והיא מוזגה, מוזגה לתוך giveforyou.org, שזה רשת חברתית עולמית לתרומה לקהילה, גם לאדם, גם לחי וגם לסביבה. יש לך תשוקה לחיים. נכון, וגם שמחת חיים וגם שמח בחלקי. יש לי את המתנה הכי גדולה בחיי שקיבלתי אותה עכשיו חודש. די. הבאתי, קניתי את הטבעות, הכל. מזל טוב. חנה, אנחנו עושים. חנה עושים ב-29 לחודש. בחתונה, אירוע צדקה שיסוכר על ידי
כל רשדות הטלוויזיה, לא יכניסו מצלמות, רחפה, נצלם את הכל. 10,000 הזמנות לכל הסלב והשירים, רק 2,000 ייכנסו, אלה עם המחיר הכי גבוה, מינימום כניסה 5,000 שקל, מעשר לנו וכל השאר. מה נותנים שם? כסף? לא, מה אתה נותן שם בחתונה? את האוכל הכי טוב. איזה? לא, לא, זה תרומה. זה תרומה, זה אירוע צדקה. חתונה שלי? לנזקקים. ואת הכסף? ומי מופיע אצלכם? די-ג'יי מספר אחד בארץ. תקשיבו, אני מראש אומרת לכם, אין לי כסף לבוא. לא. אז אל תזמין אותי. לא, לא. אני נזקקת לעצמי. לא, לא, יש לי עוד אירוע לחברים. זה שתי אירועים. לסלב אני מושך מהם את כל הכסף. למה? אתה חושב שלסלב יש? בעודך. הם לוקחים הלוואות על חשבונך. עוד תשמעי על זה עוד הרבה, זה עוד 9 חודשים. בוא. עוד לא בחרנו את המקום שיהיה לו הכי הרבה מקומות. אם יש 5,000, שולחים ל-15,000. אם יש 2,000, שולחים ל-10,000. הגבוהים ביותר נכנסים. הם יריבו על המקום כניסה. אתה חייב שיהיה אטרקציות, שיהיה מעניין. מאמי, אני רקדן סמוי למעוטי יכולת. כשאני רוקד איתה, לא צריך אף אחד. לא בצד של השבלול. צילמתי, צילמתי. זה גם נצלם אותו. תיזהרו. שום דבר לא סגור. תיזהרי, תיזהרי, תיזהרו ילדים. יופי. נקסט. פה נכנסים לגנגורו. פה זה הגנגורו.